רחוק היא מלחמתנו, לכן רחוק אני מכאן. תחוגינה את פגישתנו במטבחנו. בוקר טוב ושבת שלום למאזיננו בישראל ומעבר לים. משדרנו הפעם מוקלט, והוא יעסוק בקרבות הקשים שהתחוללו במתחם הצרפתי בירושלים בימי מלחמת העצמאות ב-1948. הירושלמים קוראים לו בפשטות נוטרדאם, והוא משתרע בין מגרש הרוסים לבין הפינה הצפון-מערבית של חומות העיר העתיקה. זהו מבנה גדול, גדול מאוד, שכלל בית חולים, אכסניה ושני מנזרים. בחודשים מאי-יוני ויולי 1948 נערכו בו קרבות אכזריים בין הליגיון הירדני ומתנדבים ערביים לבין כוחות חיש מתל אביב ירושלים ונערי גדנה, ילדים בני 16 מירושלים. נוטרדאם שחסם את הכניסה לרחוב יפו כ-300 מטר מאחוריו לא נפל. בירושלים החדשה החזיקה מעמד. אירועים כבירים אלה שנשכחו בשל מלחמת ששת הימים ואיחוד העיר 19 שנים אחר כך, הם נושא משדרנו הפעם. נוטרדאם 1948. מביאים אותו לשידור יגאל בוטון וחדוה אלמוג. ניתוב השידור בידי קרן בר. אני יצחק נוי. נתחיל. הראשון שאני אפנה אליו הוא אהוד אמיר. שלום לך אהוד אמיר, שבת שלום. שלום, שבת שלום. אהוד אמיר הוא מחבר הספר גדנה ירושלים בתשח, משרד הביטחון, בהוצאת כמובן משרד הביטחון 2003, והוא גם כותב, עורך ומתרגם. אנחנו נבקש ממך לעשות דבר מאוד בסיסי פשוט. כולם זוכרים את ירושלים אחרי 67. אנחנו יורדים, חוזרים ל-1948. קרב נוטרדאם בתש"ח. תאר לנו אותו בכמה דקות. בקצרה, הקרב הוא מתחיל ממש ערב הכרזת העצמאות של בן גוריון בתל אביב. 14 במאי, כן. נכון, ב-15 במאי כוח של לחי מנסה לכבוש את המנזר, שהוא בעצם הנקודה המזרחית ביותר באותה גזרה של מרכז ירושלים. בימים שלפני כן התחולל מבצע קלישון, שבו ניסו הכוחות היהודיים של מערב ירושלים להשתלט על אזורים נרחבים שיש להם חשיבות אסטרטגית מול הכוחות האמורים לעלות על ירושלים ביד לאחר הסתלקות הבריטים. כולל למשל בווינגרד, שהוא האזור הממשלתי ששם לימים בית המשפט העליון, כל ישראל, מה לא היה שם? תחנת המשטרה. כן, נכון. ובאזור הזה הוא היה בעצם האזור המרכזי של מבצע קלישון. צפון העיר, אתה חושב על ירושלים כשלוש שיניו של קלישון, כשאתה מנסה להגיע לצפון העיר, לאזור גבעה צרפתית, מרכז העיר, אזור העיר העתיקה, ודרום העיר, אזור תלפיות, ארנונה, ושלוש השיניים האלה, בהן ניסו כוחות ההגנה והאצ"ל והלח"י להתפרס, והיו כישלונות, היו הצלחות. ההצלחה הידועה היא במבצע היבוסי כמה שבועות קודם לכן, כשקטמון נכבשה סן סימון, וחודש הקשר עם קריאת, עם אזורי דרום ירושלים. במרכז העיר הסכנה הקריטית הייתה שהליגיון ירד מצפון העיר
יגיע לאזור שכונת פגי, אזור מהשערים, וכמובן רחוב יפו, לעיר העתיקה, והרובע היהודי, שכמובן נפל בשבועיים לאחר מכן. וכוחות היישוב כולם, גם מלאכי אצל והגנה, שיתפו פעולה בניסיון לכבוש את שלושת הצירים, או החודים של הקלשון, ומזר נוטרדם ב-15 במאי, ניסה הכוח של לחי להיכנס למנזר נוטרדם. הכוח לחם באומץ, אבל היה קטן, היה דל בנשק, לא תמיד פעל בתיאום עם כוחות ההגנה, לפעמים הם עשו מבצעים על דעת עצמם, כמו שזכור לנו מדיר יסין חודש קודם לכן. ומה שקרה הוא שהם נסוגו אחרי שספגו עבדות, לחמו באומץ. שלושה ימים לאחר מכן מגיע הכוח של יהודה שמיר פטרושקה, שהוא פטרושקה היה אחד ממפקדיו בראשות יצחק אלכסנדרוני, מפקד יחידת חיש תל אביב, חיש חיל שדה, יחידה שהגיעה, הובא כ-250 חיילים, שהגיעה עוד בינואר, עוד שלושה חודשים קודם לכן, עוד בראשית המצור, עוד לפני השלג, ונשארה תקועה בירושלים בשל המצור, והשתתפה ביחיד במספר פעולות בגזרה. היחידה הזו ב-18 במאי כובשת את מנזר נוטרדם, בהסתערות מפתיעה שגורמת לכוחות לעבידות בקרב כוחות האויב ששולטים במנזר. וב-19 וב-20 במאי מתחילה הפגזת הליגיון שעולה על ירושלים מצפון, מאזור הגבעה הצרפתית, מרמלה. ואז ישנה יחידת נערים, יחידה שנקראת פלוגת יונתן, שיושבת במחנה שנלר בעורף. כשאתה אומר נערים, לאיזה קבוצת גיל אתה מתכוון? בני 16 ו-17. היו גם בני 18, והיו גם מבוגרים מכך שהיו המפקדים, אפילו מורים בני 30 פלוס. זו הייתה יחידה בעל הרכב אישיות ייחודי, שאני לא מאמין שהיה כמו במלחמת העצמאות. לא חקרתי את הנושא לעומק, אבל לדעתי זו הייתה היחידה שכל חייליה, אני מדבר לא על המפקדים אלא על התוראים, היו כולם מתחת גיל גיוס, בני 16 ו-17. וכאן אולי המקום לציין שמי שעמד בראשם היה לימים פרופסור להיסטוריה אמריקנית באוניברסיטה העברית, אני מדבר על אריאלי. נכון, יהושע אריאלי היה מפקד הגדנה בירושלים בתש"ח. הגדנה בירושלים מנה אז 1,500 בני נוער, שהיוו תוספת משמעותית ל-3,000 הלוחמים, אם כי הם לא היו אמורים להישלח ללחימה, אותם בני נוער, הם היו אמורים לשמש במשימות קשרות בין עמדות, בניית ביצורים ברחובות העיר ובגבולותיה, וכמובן שמירה עם נשק בעמדות, למרות שהם לא אמורים היו לירות בנשק, הם אמורים היו להוות כוח רזרבי, ורק במקרה של כורח עליון להישלח ללחימה. וזה מה שקרה עם עליית הלגיון על ירושלים, המצרים מדרום, העיראקים, המתנדבים התימנים והפלסטינים, כל צבאות ערב שמגיעים על ירושלים. חודש קודם לכן, יהושע אריאלי שהזכרת, פנה למפקד המחוז דוד שאלתיאל ומציע לו לגייס בני נוער ליחידה לוחמת לפני גיל גיוס, בניגוד להוראות המטה העליון של ההגנה ומחלקת החינוך של ועד הלאומי, לימים משרד החינוך, וזאת כדי שהפלמ"ח וההגנה לא יוכלו להוציא את בני הנוער מהעיר הנצורה העומדת על חייה לכל משימה שתידרש בכל נקודה בארץ. עכשיו, רגע, רק שנייה, אנחנו עכשיו מתרכזים, היו הרבה קרבות בירושלים, אנחנו מתרכזים בנוטרדם. יופי. מה מיוחד בנוטרדם? מדוע כזאת עיקשות וכזה מחיר היום ונורא שאנחנו גם שילמנו כדי לשמור על המבצר? היו כמעט 30 הרוגים בקרבות האלה, היו למעלה מ-100 לוחמים מהצד שלנו, למעשה 200 אם סופרים את אנשי האצ"ל, לח"י, הגנה, והיו כ-1,000 חיילים מהצד השני. כן, אבל מה סיבת ההתעקשות על נוטרדם? הסיבה הייתה שכאשר הלגיון יורד מצפון ירושלים ומגיע לאזור מדלבאום, לאזור קו התפר, ונתקל שם בהתנגדות, אם הוא היה עובר את ההתנגדות הזו, היה בינו ובין ירושלים העליות הלא קלות והצפופות בסמטאות של מהשערים, של מקור ברוך וכו'. בנוטרדם לא היה שום מחסום.
נוטרדם הייתה, נכון שהאזור לא נראה כמו שהוא היום, הוא היה בתים סוגים. שונה לגמרי, כן. נכון, היום הדרך רחבה, המנהרה עוברת מתחתי הצמוד לחומת העיר העתיקה, אבל אז היה אכן ציר אפשרי לפלישה של הליגיון, ואחרי שהליגיון נבלם במנדלבאום, טיפה יותר צפונה ומערבה, הוא הגיע לנוטרדם, ומשם שום דבר לא היה עוצר אותו מכניסה אל ירושלים העברית. זאת אומרת, הוא היה מגיע לרחוב יפו שחוצה את ירושלים ממזרח למערב, הוא יוצא מהעיר, והוא נקרא רחוב יפו, כי הוא מוליך, אז הוא הוליך ליפו. נכון, ומדרום ומצפון לרחוב, לציר המרכזי הזה, כל ירושלים העברית פרוסה כעל כף יד עבור כוחות הליגיון, בין אם אתה רוצה צפון ירושלים, שזה מקור ברוך, השערים, וכולי, בין אם הדרום, שזה בית הכרם, רחביה, כך שנוטרדם הייתה נקודת המרכז של כוחות ההגנה, שאסור היה לעבור אותה. ברור. עכשיו, זו הייתה שאלה של חיים ומוות, כרגע זה ברור לגמרי. אני רוצה לעבור ברשותך, אנא יישאר איתנו על הקו, אל תרד, ליהודה שמיר, לפטרושקה. שלום לך, שבת שלום. שבת שלום. ביהודה שמיר היה, כינויו היה פטרושקה, והוא היה אחד משני מפקדי כיתות שנכנסו לנוטרדם. הפיקוד היה בידי יצחק אלכסנדרוני. הם הגיעו מתל אביב. מה, היו, הוא פיקד על 250 איש, אבל אתם הגעתם, אתה היית אחד משני מפקדי כיתות שהגעתם לנוטרדם עצמה. מה היה שם בדיוק? אני, קוראים לי יהודה שמיר, בבנונו היה פטרושקה, התגייסתי לגדנה, ההגנה, כבר בבית ספר תיכון, בגמר הלימודים שלחו אותי לקורס מנקפים, אחר כך הייתי הסליקר בבית חנן, שם התאמנו חברי ההגנה. כן. ביום 24 לינואר 48, עלה כוח תגבורת של חיש תל אביב, חילות השדה של ההגנה, לירושלים, ואני ביניהם. בין כמה, אתה, גוף, בין כמה אתה היום? אני היום מתקרב ל-93. אני יליד אוקטובר 20... תודה רבה. כן, אתה יכול להמשיך, תמשיך. התגבורת נשלחה לפי דרישת בן גוריון להצלת ירושלים. היות וההגנה בירושלים נחלשה, והייתה צריכה תגבורת. הכוח שמנה כ-250 איש חולק במרחב ירושלים שהייתה תחת שלטון הבריטים. התגבורת נשלחה לירושלים לאחר נפילת הלמד ה' בדרכם לגוש עציון. עם צאת הבריטים מהארץ ביום 14.5.48 נכנס כוח ההגנה מתל אביב למגרש הרוסים בירושלים, כמובן כבש את המתחם והניף דגל ישראל על בניין ג'נרלי. הייתי בכוח הזה. לאחר שכוח ערבי מהר להשתלט על המבנים בכיכר ברקליס, כיום כיכר ספרה, כולל מלון דרותי ובית התנך, אזי כוח ההגנה מתל אביב ואני בתוכו כבשנו במוצאי שבת, 15 למאי 48, את המבנים הנ"ל, והתמקמנו בשטח שבין כיכר ספרה של היום לבית החולים הצרפתי ומנזר נוטרדם. אני רוצה לומר... רק תרשה לי, יהודה, רק תרשה לי לעזור למאזינים. זה היה יום שבת. זה היה נכון. יום אחד אחרי ההכרזה על הקמת המדינה שהייתה ביום שישי אחרי הצהריים. אנחנו לא שמענו את ההכרזה. בוודאי שלא שמעתם, זה לא עניין אתכם, אתם נלחמתם. נכון. המשך, המשך לדבר. את המבנים הנעל, זאת אומרת, כבשנו ב-15 למאי את המבנים הנעל, והתמקמנו בשטח שבין כיכר ספרה של היום לבית החולים הצרפתי ומנזר נוטרדם. כלומר, במתחם רחוב שבטי ישראל כיום, שליטה במתחם זה, כפי שתאר, אפשרה 3 ימים אחר כך את הפריצה לנוטרדם. יצחק אלכסנדרוני, מפקד כוח ההגנה מתל אביב, שנמניתי עליה, והצטווה לארגן כוח לכיבוש מנזר נוטרדם, השולט על הכניסה לירושלים מכיוון העיר המזרחית. הפקודה הייתה לכבוש את אכסניית נוטרדם בכל מצב מבלי להתחשב במספר הקורבנות, מכיוון שהמקום שולט על המעבר מהעיר המזרחית למערבית. ביום
18 למאי 48 הייתי מפקד כיתה בכוח הפורץ לנוטרדם יחד עם לוחמי גדוד מוריה. לצידי פיקד על כיתה נוספת נחום בן חור, שנינו תחת פיקודו של יצחק אלכסנדרוני פרצנו ממלון דרותי לכיוון בית החולים הצרפתי ומשם חדרנו לנוטרדם. התנהל קרב דמים מול הלגיון הערבי שניסה בכוחות גדולים לכבוש את המבנה. תמשיך יהודה, אל תעמוד. הייתה, אבל בהתחלה הייתה הרשה כבדה ביותר מחומות העיר העתיקה, והיה ברור שיש צורך בתגבורת כוח. אבל קיבלנו גדנאים מפלוגת יונתן בפיקוד של אלי זוהר. ביום 25 בחיפוי הרשה כבדה החל הלגיון להזרים טור משוריינים נושאי תותחים לכיוון העיר המערבית. גדנאי בגיל 16, מרדכי רוטנברג, זרק שני בבוקי מולוטוב מהבניין ועצר את המשוריין הראשון שעלה בלהבות. מכיוון שהלגיון ניסה כל הזמן להחדיר שיירות משוריינים מתוך רחוב יפו ומשם לירושלים המערבית כולה, היה הכרח לחסום את הכביש ליד נוטרדם. בפיקודו של חנן קליין, לימים מפקד חיל ההנדסה בצה"ל, השתתפתי בהריסת בניין הקונבנט, מנזר נזירות לא גדול, סמוך לשער החדש. המטרה הייתה שהריסותיו יחסמו את הכביש מפני משורייני הלגיון, אולם התברר שהריסות לא חסמו את הכביש במידה מספקת. ביום 22 לחמישי 48, שוב בהנחיית אל חנן קליין, השתתפתי בפיצוץ החזית הענקית של מניין נוטרדם עצמו. הריסות ענקיות נפלו על הכביש, ואכן נוצרה חסימה כיום, הבניין כבר שהוקם לתפארת. אז בוא נעצור כאן לרגע, בוא נעצור לרגע פטרושקה. אני רוצה רק לציין שההריסות האלה נותרו עד 1967 והיה שם עד איחוד העיר. כן, נכון. בקרבות 67 ונוצר שם פער חור ענק. נכון. עכשיו אני רוצה בחלק הזה, פטרושקה, תמתין על הקו. שמיר, אל תגידי פטרושקה, די. אני הייתי פטרושקה, אשתי לא הסכימה להתחתן אותי בשם של פטרושקה. בסדר, אבל הועיל ואני לא הולך להתחתן איתך, אז אני... יופי, יהודה שמיר. אני אבל אקרא לך, אני אקרא לך יהודה שמיר וגמרנו, בסדר. בסדר. אבל בוא תמתין כרגע על הקו, אל תרד מהקו לגמרי. אני לא יורד. בסדר. עדנה בריל, שלום לך, שבת שלום. שבת שלום. עדנה בריל היא ביתו של איש ההגנה מירושלים, ראובן ויינשטיין, זיכרונו לברכה, שנפל בקרבות בנוטרדם. עכשיו, אני רוצה לעסוק בעניין אחר לגמרי, בעניין הזיכרון, מה שנקרא. אני רוצה לשמוע על הפעולות שאת עשית לקידום זיכרון הקרב והלוחמים, ובהם כמובן אבא שלך. אוקיי, תראו, כביתו של איש ההגנה מירושלים שנפל בקרבות על נוטרדם, אני ידעתי מזמן שמדובר היה בקרב גורלי להצלת ירושלים בתש"ח. במקולת, בחנות הירקות, בכל מקום דיברו על זה. גם כי ילדה קטנה קלטתי את זה. עכשיו, בשלב מסוים, בגיל יותר מבוגר, נחתה בי ההכרה שהקרב הזה פשוט נשכח מתודעת הציבור. אפילו בכירי עיריית ירושלים, שאיתם שוחחתי כשהתחלתי לפעול פה, עירייה ששוכנת ממש כמה מטרים סמוך לנוטרדם, לא ידעו שמטרים ספורים ממקום מושבם בבניין העירייה התחולל קרב דמים שבזכותו הם פה. ראיתי לחובה מוסרית לפעול לתיקון העוול ההיסטורי הזה ולהזכיר בעיקר לציבור הירושלמי, אבל בכלל גם את חשיבות הקרב ומשמעותו לעיר וגם את המחויבות לתת כבוד לנופלים שנשכחו. הבנתי שאם אף אחד לא עשה את זה לפניי, כנראה שאני צריכה לעשות זאת. התחלתי לקרוא ספרות בנושא של קרבות השח בירושלים, יצחק לויצה, ספר ההגנה, אני לא אפרט. הקריאה חיזקה את הידוע לי בדבר חשיבות הקרב,
וגם למדתי דברים שכילדה קטנה לא ידעתי, למשל על פעולות החבלה של הפלת הקיר הקדמי, וגם על הדוידקה ששימה את הקו. למדתי דברים. עכשיו, רגע, לפני שאת מתקדמת, עוד פעם, אני המתווך למען המאזינים. כן. אני רוצה לציין, הזכירה כאן עדנה בריל, את יצחק לוי לויצה, שהיה איש המודיעין הראשי בירושלים. הוא כתב את מה שחוקרים מקבלים כספר התנ"ך על הקרבות בירושלים. הוא נקרא תשעה קבין. נכון. והוא ספר מהמם, מפני שהוא כותב שם את הכל, והוא מדעי לגמרי, ואם אתם יכולים לשים יד עליו, בחנות לספרים משומשים, תקראו בו ותברכו אותנו. אני מבטיח לכם. עכשיו את יכולה להמשיך, עדנה. אכן. אוקיי, התחלתי להיפגש עם אנשים, קודם כל עם פרופסור רוטנברג, הגדנאי הידוע, והוא קישר אותי עם עוד אנשים, אני מודה לו, וכך למדתי שחטיבת עציוני של ההגנה, זאת של החמה בתש"ח בירושלים, כולל בקרב על נוטרדם, היא כיום חטיבה בצה"ל, חטיבת חי"ר במילואים. למדתי שבצה"ל נפתח לפני מספר שנים מהלך בו 12 חטיבות בתוכו נושאות את שמותיהן של 12 חטיבות ההגנה, כי ההגנה הייתה הבסיס לצה"ל. אז לצד חטיבת עציוני בצה"ל קיימת כיום גם עמותת לוחמי חטיבת עציוני מיסודם של ותיקי גדוד מוריה, שזה הגדוד של החם בתש"ח בנוטרדם. בקיצור, הצטרפתי כחברה בעמותה, פגשתי לוחמים מתש"ח שלשמחתי עדיין עמנו, ואז התברר לי, הכרתי את יושב ראש העמותה, סגן אלוף סמי קרסנטי, בחור חמד, היום הוא כבר אלוף משנה, והוא גם רמת החטיבה, ושיתפתי את סמי ואת כל אנשי העמותה בכל הנושא. קיבלתי גיבוי מלא שעלינו לפעול לכיוון הנצחת הקרב. אין מה להתווכח. הוכן מכתב לניר ברקת, ראש עיריית ירושלים דאז, בקריאה להקים אנדרטה מכובדת לקרב הזה, והייתי עסוקה המון זמן בהחתמת אנשים. אין לי מזכירה, אין לי עוזרים, עשיתי המון טלפונים. על הקריאה בסופו של דבר חתמו כ-160 איש, יכול להיות שחתמו יותר אם הייתי ממשיכה עם זה, כולל לוחמים מתש"ח בירושלים, משפחות של הנופלים, כמה שהצלחתי לאתר, מפקדי החטיבה, אישי ציבור. עדנה, בואי נקצר בנקודה הזאת, לאן הגעתם? פגשנו את ניר ברקת, גילינו אדם שמוכן להקשיב, ועליי לשבח אותו שלאחר התלבטות ראשונית הוא הרים את הכפפה ונתן חסותו לנושא. בשנה שעברה, לאחר הרבה מגעים, סמוך ליום ירושלים, ב-24 למאי 18, נחנכה הנצחה בחסותו של ניר ברקת בטקס מרשים ובנוכחות מכובדים רבים. היא נמצאת בכניסה לעיריית ירושלים ברחוב יפו, פינת שבטי ישראל. תתארי לנו את מה שאני קורא מצבת הזיכרון, ואת אולי תקראי איזה אחרת. נכון, תודה. בואי נשמע. מלכתחילה היה ברור שלא ניתן להקים את ההנצחה במתחם מחסניית נוטרדם עצמה. בואי, עדנה. בואי נקצר. רגע, כי זה מתחם קתולי, לא מתאים. חשבנו, סמי ואני, על אנדרטה מזדקרת בכיכר צהל ממול. אבל זה בסופו של דבר שונה, ובהצעת האדריכל הוחלט על הצבת לוחות קרמיקה שיוצמדו לקיר הכניסה הראשית לעיריית ירושלים. כיכר ספרה. נכון, בפינת יפו בשבטי ישראל, זה מקום מאוד מרכזי. ההנצחה כוללת שלושה לוחות קרמיקה גדולים וצבעוניים שצמודים לקיר הזה, ולצידם לוח נוסף ובו מפת הקרבות. עכשיו, בלוח אחד יש תיאור מילולי בעברית, אנגלית וערבית של משמעות הקרב וחשיבותו, איך השליטה בנוטרדם חסמה את פלישת הלגיון הירדני לעיר וכולי. על הלוח השני מופיעים צילומים מתש"ח, מלווים, קיבלנו כמובן אישור לכך, מלווים בהסברים מילוליים בכל השפות של אירועי מפתח שאירעו בקרבות. איך שומעים את ההסברים המילוליים? לא, זה עוד את המסבירן והברקודים עוד לא שמנו, כי זה עניין, אבל זה יגיע. כרגע ההסבר המילולי הוא כתוב, יש כתיבה.
יש שם צילום, צילום אחד הוא של בניין נוטרדם הרוס בתום הקרבות ב-48 עם פתח ענק פעור בחזיתו, שזה תוצאה של פעולות החבלה של ההגנה. טוב, אני מציע שנסתפק בדברים האלה כרגע, יישארי איתנו. אני רק רוצה לומר שהלוח השלישי כולל את שמות הנופלים. אנחנו בזמן ההקמה ידענו על 23 נופלים, ברור לנו שיש עוד ונצטרך להתקן את הלוח מדי פעם. כמה שבועות לאחר הקמת ההנצחה כבר ידענו על עוד נופל שאז לא ידענו עליו. בסדר, בואי נסתפק בזה כרגע. אוקיי. אני רוצה לחזור אליך, אהוד אמיר. כן, שומע. האם המצבות האלה משקפות נאמנה את מה שהיה שם? בקצרה ככל האפשר, מכיוון שמדובר בשלושה לוחות, שאחד מהם כדברי עדנה מכיל את שמות הנופלים, והשניים האחרים מכילים גם חומר גרפי עשיר, כולל את הצילום הגדול. כן, יש גם כרונולוגיה מקוצרת, ומה שעדנה יכולה להגיד הוא שזה לוח זיכרון חי ונושם. כלומר, יש גם ביקורים, יש גם סיורי מורשת קרב, מדריכים שמגיעים עם קבוצות, ויכולים גם להסתמך על מראה. לשם הנצחה וסיפור. סליחה, אהוד, שאני קוטעת אותך, צריך לשבח את מרכז המבקרים של העירייה שעוסק רגע, עדנה, אנחנו עוסקים בתיאור הקרב, לא בחלוקת פרסים וציונים. לא, זה חלק מהנצחה. בואי נתמקד בתיאור הקרב, ואהוד אמיר הוא ההיסטוריון שלנו, והוא מנסה לסכם את הקרב הזה. אני אשאל אותך בין היתר, בזמן הקרב ב-48, מה טיב האוכלוסייה בירושלים? לויצה, שדיברנו עליו מקודם, שכתב את הספר תשעה קבין, אין לו דעה מי יודע מה טובה על אוכלוסיית ירושלים, בינינו לבין עצמנו. אפשר לאזן את זה באמירה של לויצה עצמו, כאשר הוא מדבר על הקרב של 24 במאי, הקרב המכריע, שסיים את ניסיונות העלייה של הליגיון, מתאר כיצד יצחק רבין, מפקד חטיבת הראל שנמצא בירושלים, מגיע לנוטרדם יחד עם ראשי הפיקוד של המחוז ואומר, הפלמ"ח שלי לא יכול היה לעמוד בירושלים בנוטרדם כמו שעומדים הירושלמים האלה. רגע, שהוא מדבר על הירושלמים האלה, הוא מתכוון גם לנערי הגדנה. נכון. אוקיי, אנחנו מיד נגיע לאחד הנערים האלה, אבל עכשיו אני רוצה, לפני שנשחרר אותך, יהודה שמיר, אני רוצה לשמוע את התגובה שלך לדברים האלה. אני רוצה לדעת אם היית שם בכיכר ספרה וראית את שלושה הלוחות שעדנה בריל תיארה לנו. אני הייתי במקום, והיה לי את הכבוד להיות עם ראש עיריית ירושלים ולהסיר את הלוט. אז בתור לוחם שהיה שם, אז אני הורדתי את מעל האנדרטה את הבד שהקיפה אותו. ברור, ברור, אבל בוא נעזוב כרגע את הבד. אני שאלה שלי אליך, יהודה שמיר. כן. האם הלוחות האלה בכיכר ספרה, לדעתך, משקפות את מה שהיה שם ב-1948, כשאתה היית מפקד כיתה? זה משקף מאוד. בחגים אני ראיתי בטלוויזיה שהיו סיורים במקום, עמדו מאות אנשים והסתכלו על המקום הזה, ובדיוק בכניסה לכיכר ספרה, וזה תענוג להסתכל על זה. נותנת, אתה רואה את הפיצוץ של החזית של נוטרדם בצילום, בצילום, בצילומים, ודאי. זה יפה מאוד. כן, אני מבין. זה משקף בצורה רצינית את מה שקרה שם. טוב, אז אנחנו עכשיו, יהודה שמיר, אנחנו ניפרד ממך. לא, רגע, אני רוצה להגיד לך משהו. תגיד. בסדר, אני רוצה, מה שהיה, זה לא הלך לטייל. אתה עצרת אותי שאנחנו הרסנו את החזית, כן? כן. כן. מכיוון שהכביש, אנחנו פצצנו את החזית של נוטרדם, ואני גם דיברתי על זה שילד בן 16 זרק משם בקבוקי מולוטוב. כן, הילד הזה עוד מעט יעיד אצלנו כאן. אבל מכיוון שהכביש נחסם, חדרו רגלית ביום 24 לחמישי 48,
כ-200 ליגיונרים לתוך חצר נוטרדם, וכן החלו לחדור לבניין עצמו. התקיים קרב דמים פנים אל פנים, קשה ביותר, מתח פגזים מהדוידקה במגרש הרוסים לתוך ריכוזי הליגיונרים, הכריעו את הקרב אותו יום. מפעיל הדוידקה היה עזרא סיטון. גלפקה, מפקד הליגיון, הכריז אותו יום על נסיגתו, בספר זיכרונותו ואחר כך כתב, ספר שמפלה זו הייתה עבורו הקשה ביותר בכל קרבות מלחמת השחרור. יש לציין שהפגזות שגבו קורבנות רבים על הבניין המשיכו עד סוף יולי 1948. קרב זה היה בבחינת המצדה של ירושלים. בלעדיו לא הייתה לנו את ירושלים. כן. אלה דברים מאוד חשובים, יהודה. נו כן, והיה לי את הזכות, יש לי כאן סמרמורת שאני נזכר, אני זוכר שעדנה באה אליי ושאלה שאלות וכל הדברים האלו. ברור, זה קשה לתאר. בוודאי, בוודאי. אז יהודה, אנחנו ניפרד ממך עכשיו. יהודה, תודה רבה לך, ואנחנו נהיה בקשר. תודה רבה. אני רוצה בינתיים לחזור אליך, אהוד אמיר. כן, אני שומע. לשאול אותך, אנחנו כן, הרבה מאוד חומר כבר עברנו. אביה של עדנה נהרג ביולי. לא, רגע. במאי. כן, זה הייתה טעות שלי. הוא לחם ונפצע ב-24 למאי ונפטר למחרת. בוא נתחיל עם זה מהתחלה. אני מבין. זה הייתה טעות שלי. אוקיי, אבל הקרבות נמשכו עד יולי. נכון. מתי הקרבות נפסקים? הקרבות בעצם נמשכים בעצימות נמוכה אחרי 24 במאי עד ההפוגה הראשונה בתחילת יוני, במהלך ההפוגה הראשונה עד יולי. בקרבות 10 הימים יש צליפות, יש ניסיונות רגליים להגיע, ורק בהפוגה השנייה בסוף אוגוסט, אחרי קרבות שהתחוללו לא בגזרה הזאת, אפשר להגיד שהזירה רגעה, למרות שצליפות נמשכו לאורך השנים, וכמו שאנחנו יודעים, שטח ההפקר עד... הקו העירוני, כן. הקו העירוני, מ-48 ועד 67, 19 שנה, לא היה קו שקט. לא היה קו שקט, וכל פעם היו תירוצים, ליגיונר השתגע, כן, אנחנו מכירים את זה. עכשיו, אנשי הצוות, יגאל בוטון, כבר הצליח לאתר את פרופסור... מרדכי רוטנברג, פרופסור רוטנברג. כן. בוקר טוב לך, שבת שלום. שבת שלום. זה לא שבת שלום, אבל... אנחנו בהקלטה, פרופסור רוטנברג. והשידור ישודר בשבת. כן. נו, אז שבת שלום. טוב. פרופסור רוטנברג הוא הנער הבלונדיני. הוא הגדנאי שזרק בקבוק מולוטוב. תן לי רק להציג אותך למאזינים. בבקשה. פרופסור רוטנברג הוא פרופסור אמריטוס מהאוניברסיטה העברית בירושלים. כן, חתן פרס ישראל. אבל תן לי להציג, אתה לא נותן לי לדבר. סליחה. אתה לא נותן לי לדבר, הוא חתן פרס ישראל. והוא גם כתב ספרים, התחום שלו היא עבודה סוציאלית. הוא כתב למשל, הוא כתב למשל את השטיבל והסטארט-אפ בהוצאת ידיעות אחרונות. זה יצא לאור בשנה שעברה. הוא כתב למשל את החיים כמסע תנכי, גם כן בהוצאת ידיעות אחרונות. היית אז ילד בן 16. בדיוק. איך זה קרה כל הסיפור? אני הייתי בן מילידי 32 הצוציקים, שהכינו אותם כמו את כל הגדנאים לקרבות ומה שיש, אבל בזמן המוראות שהתחילו, בזמן המצור החלה, אנחנו נועדנו לעשות ביצורים בעיקר ולהדביק כרוזים. אני כדי למלא את החלל של הליצן, תמיד הייתי גם כל ישראל, השתתפתי הרבה תמיד בתוכניות שנים. אהבתי להיות, לעשות מעשה קונדס. פעם הדבקתי קרוז של ההגנה על
צד האחורי של מכשרן בריטי כדי לקבל תפיחות על השכם. אז כל יום היינו נשלחים למקום אחר, הייתי בכל החזיתות, מהבוטור, הר ציון, דיר יסין, שם ניסינו לסלול את השדה תעופה הזה, עד שמנבי סמואל ירו עלינו כל כך הרבה שהיה צריך להפסיק. הייתי אפילו בכביש בומה. אבל בוא נתמקד עכשיו, פרופסור רוטנברג, בוא נתמקד בנוטרדם. כן, אז ביום הפלישה לנוטרדם, שאני לא ידעתי, באמת, לא החזקתי שום לוח של תאריכים, תמיד היו באים לעמק המצלבה, שם היינו מתאספים, ובאו ולהגידו מי מוכן להתנדב ללכת לבנות את העמדה הקדמית בעיקר בנוטרדם, ואני ישר אוהב האקשן, התנדבתי. והלכנו ברגל, התקדמנו עד שהגענו לפוסטה, למשרד הדואר שם, והבנק אנגלו-פלסטינה. כן, זה מרחק של עשרות מטרים משם, כן. כן, ושם היה איזה גן של העירייה שעד היום קיים, והיינו צריכים לעבור את זה בקפיצות קרב, וכבר נוכחנו לדעת שהירדנים משתוללים, ירו כמו מטורפים, והגענו לשערים האחוריים של נוטרדם. אני לא ידעתי מה התוכניות או מה צריך לעשות, כי נכנסנו בפנים, אז כנראה זה היה לוחם מגדוד מוריה שהתנדב, שהם כולם הגיעו לירושלים במהירות כדי לכבוש את נוטרדם. מיד חיפש מישהו ש... מוכן לקחת את עצמו לסחוב איזה מלבן שצידו האחד זה היה פלדה וצידו השני עץ כדי להביא אותו דרך כל מיני הריסות ממש דרך ארוכה בחושך לעמדה הקדמית. אני התנדבתי ולא ידעתי מה המטרה, מה זה. אמרו שצריך למלא שקים, אז למזלי, אני זיהיתי שבחצר האחורית הביאו חול תחוח לחידוש הגינה של נוטרדם. אמרתי, יאללה, תמלאו פה מהר שקי חול מהאדמה התחוחה ותעבירו לי בשרשרת כדי שאני אוכל לבנות. אני הייתי די מנוסה כבר בדברים האלה. וכשהתקדמתי ככה, הוא אמר לי, תשמע ילד, אל תיבהל, יש גופות בפרוזדורים שלא, אנחנו רק עכשיו נכנסנו ופיזרנו את החיילים בחדרים. תגיד לי, אבל פרופסור רוטנברג, אתה ילד בן 16, כן, ואתה בפעם הראשונה בחייך נתקל בגופות של אנשים, מה התגובה שלך? מה זה? אני כמו בסרטים של היצ'קוק, אני חייתי בסרט כל הזמן, חשבתי עוד טוט מישהו חצי מת יתפוס לי את הרגל ואני אצרח, אבל זה לא קרה. דרכתי אבל על גופות כנראה, אני לא יודע, רכים יותר, והתקדמתי עד שפתאום נתקלתי ברגל כמעט לפני העמדה הקדמית, שהיא ממש הייתה גבוהה והשקיפה על שער שכם, ונתקלתי בארגז, ראיתי בקבוקים בפנים. אני לא הבנתי הרבה בזה, אבל הבנתי שזה מסוכן, אז דחפתי את זה עם הרגליים ככה עד העמדה, והנה ראיתי איזה בחור יותר מבוגר, לוחם יותר מבוגר, שאלתי אותו מה עושים עם זה? אז הוא אומר, אתה מומחה לביצורים. אז תפסתי את זה בקיר מהסקים שכבר התחילו להעביר לי, אז כיסיתי אותם, תפסתי את זה בקיר, כיסיתי אותם בשקי חול פשוט כדי שלא יתפוצץ משהו, לא הבנתי איך ומה. ואחרי כמה זמן, כמה שעות זה היה, פתאום אני שומע מאותו אדם, חייל יותר מבוגר, חייל
כזה קלינט איסטווד, כזה קר מזק, הוא אומר לי, ילד, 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 הסתכלתי מי עוד נמצא שם, אני הייתי ילד היחידי, איפה בקבוקים? והוא אומר לי, מראה לי, בוא תראה, מהחלון הראה לי שלמטה, מתחת לחלון, יש כבר משוריין ירדני. וואו. אז רצתי מהר, והבאתי כמה בקבוקים, לא את כולם, מה שמתוך עסקים, ואמרתי, מה זה? אין פה, לא צריך גפורים בשביל זה, זה עדיק, מה? אז הוא לקח, תפס יוזמה, זרק בקבוק אחד, והצליח לפגוע מלפני המשוריין, ונדליקה אש קטנה. זאת אומרת, אתם זרקתם את הבקבוקים מהקומה השנייה למשוריין הירדני שכבר נצמד אל המבנה עצמו. ממש, ממש, כן. כן. אבל הוא לא רק עשה, אש קטנה נוצרה, אז אמרתי, וואו, זה לא צריך פה גפורים. ורק אחר כך הבנתי למה. אז לקחתי בקבוק אחד, ובהתלהבות גדולה זרקתי על המשוריין, ואש אדירה פרצה משם, ואני נורא נבלתי. וחשבתי, עוד מעט יתפסו אותי, יגיד לי, ילד, פישר, אתה באת פה לעשות ביצורים, מה אתה עושה? מה? אז שתקתי, ו... רק לאחר שנים אני... כל פעם הופעתי בתוכניות שלי ירון אנוש, אמרתי, האם יש מישהו שנשאר בחיים שהיה שם בעמדה? לא יודע, באו כל מיני אנשים ואמרו, זה לא יפים, זה לא היה מדויק ולא... אבל אז כל ירושלים הייתה מופגזת ולא נבהלתי יותר מדי מזה. גם לא הבנתי מה המשמעות של הבניין הזה, רק לאחר זמן, אמרו, זה מבצר עצום, הוא גבוה יותר, הוא לא בנוי מאבן, והירדנים התרכזו, מה קרה בעצם, והבחור ממוריה, כך אני חושב, אמר לי, כשהתנדבתי, תראו, הלכי היו פה, וניסו לכבוש, אבל נהרגו להם ארבעה אנשים כבר, והם פנו אלינו ואמרו, אנחנו עוזבים, אנחנו לא יכולים להחזיק מעמד פה. והבנו את החשיבות האסטרטגית של ההחזקה בנוטרדם. פרופסור מרדכי רוטנברג, בוא נעשה דבר כזה. זמננו קצוב. זמננו תם, קצר. לא תם שום דבר, רק תקשיב לי. מה שאני מנסה לומר... אתה עברו שנים, את הסיפור שמרת לעצמך. שמרתי נכון. לעצמי. ואז כן. עובר עליך גם, עוברת עליך טרגדיה, כי הבן שלך נופל על משמרתו, נהרג. נהרג, כן. בצהל. בצנחנים. כן. ואתה מחליט כן לפתוח את הסיפור. מה קורה לא, שם? לא, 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 את, לא, את, לא את הסיפור עצמו. אלא אני אמרתי תמיד, פחדתי שיגידו לי עכשיו, אחרי כל כך הרבה זמן, או שלא יאמינו לסיפור, אם אין לי מישהו אחר שאני מצליח ואני מחפש כל הזמן עדות חיה, ואני אמרתי, אני מכיר את אלה שכולם אחרי המלחמה, אני גיבורים שעשו מה שעשו, כי פתאום התחילו להגיד שההבערה של המשוריין הראשון גרמה לכך שהמשוריינים אחרים נעצרו וחזרו חזרה. הנקודה ברורה, פרופסור רוטנברג, אבל איך מזהים אותך? איך מזהים אותי? אז... אני תמיד הייתי אומר שאני רק מסרתי את הבקבוק הראשון, מה שהיה נכון, כאילו אני מספר שניים, ופתאום עדנה בריל היא שמשתתף בתוכנית, שעשתה, לקחה את היוזמה, ובלעדיה הסיפור לא היה בכלל חוזר מתום הנשייה למציאות, היא מצאה לי מישהו מפלוגת יונתן, שהייתה שם, שמחפש את הילד הבלונדיני, 60 שנה. התקשרתי איתו, שמו רובן קסטל, ונתתי את השם לכם גם כן. רק רגע, רק יש רעשים ברקע.
יש רעשים ברקע? אני לא יודע מאיזה בא, זה אולי מאחד הטלפונים. אז בואו נשתיק את הרעשים ונגיע לנקודת הזיהוי. בבקשה, פרופסור רוטנברג. טוב, אז בכל אופן, אני כל כך התרגשתי שבטלפון הוא אמר לי, כן, איפה הילד הבלונדיני שהיה על ידי, וממש לנגד עיניים, מצד שמאל, זרק בקבוק והעביר את המשוריין. אני כמעט עשיתי במכנסיים ברוב התרגשות, וקראנו להיפגש מול אנג'ל שם בתחנת הפנצ'ריה שלו, ועמדתי בצד וחיכיתי, פתאום באה מכונית קטנה, אני לא ידעתי איך הוא נראה, והוא צועק, הנה הילד הבלונדינים, זה את קווי הפנים, פתווי הפנים שלך. רגע, פרופסור רוטנברג, אתה הרי עסקת גם בקרימינולוגיה, איך אפשר לזהות בן אדם אחרי 60 שנה? הוא אומר שתווי הפנים, הוא מוכן להעיד על זה בכל מקום. ואיך הוא אומר? אני יודע. יכול להיות שהוא פשוט התלהב, אני לא יודע מה. בכל אופן, לפי הפרטים גם, אז הוא במדויק אמר, אני יריתי ב-MG. לכל הכיוונים של הפלאחים והעיראקים שכבר התחילו לחדור לחצר של נוטרדאם, ופתאום הנה צץ הילד הבלונדיני הזה. זה מה שהייתי, יש לי ממש... טוב, בוא פרופסור רוטנברג, בוא נסתפק בדברים האלה, כי זמננו הולך וקצר. אז אנא יישאר איתנו על הקו, עוד מעט אנחנו נפנה אותך. אני רוצה לפנות אלייך, עדנה. את איתנו? כן, כן. את איתנו. בואי תסכמי לנו את החלק הזה. תרשי לי רק לפני שאתה פונה אליי לספר שעצירת המשוריין על ידי פרופסור רוטנברג, הגדנאי הידוע, לא היה היחיד. ב-24 למאי עצמו, ביום הקשה שבו הליגיון נכנס לתוך המתחם וכבר הכביש היה חסום, נעצר עוד משוריין על ידי אבי וחברו לקרב. הם ניסו כנראה להיכנס מצפון, מרחוב ע"ח, והם ירו רימונים ושילמו על זה בחייהם, אבל הם עצרו את המשוריין. כן. כן, אני שומעת. אז אנחנו אולי נסתפק גם בדברים האלה, כי הזמן, עוד פעם, הזמן לרעתנו, השעון לרעתנו. ואני רוצה לפנות אליך, אהוד אמיר, ההיסטוריון המלווה שלנו, לסיכום השידור הזה. מה למדת ממנו, מה אתה מסיק, כמה מילים על 48 ועל החשיבות שלה. מה אני מסיק מהשידור או מה אני מסיק מהקרב? אני הייתי מציע שתסיק מהקרב. ודאי. תראה, הקרב הזה באמת היה קרב אפי. אם אתה מדבר על שלושה, על קרבות ירושלים בהכללה, הם היו בעיקר קרבות השתלטות על שטח, קרבות של ניסיון ליצור רצף טריטוריאלי בין חלקי העיר, כאשר מי שמסתכל במפת ירושלים ב-48 באפריל רואה שכונה יהודית, שכונה ערבית, שכונה יהודית, שכונה ערבית, רואים את ליפתא ואת רוממה, רואים את דיר יסין ואת גבעת שאול, רואים את בית הכרם, את שייח' באדר, שהיום זה גבעת רם, שבינואר נכבשה. וכל הקרבות עד אותה נקודה היו קרבות של יצירת רצף טריטוריאלי, בכל חלקי העיר. הקרב הזה היה הקרב שבו כל ההישגים של הקרבות שלפני כן היו יכולים פשוט לרדת לטמיון. כיוון שהליגיון יכול היה להגיע... להיכנס לרחוב יפו, כן. ומשם להמשיך אל כל אותם אזורים, כשכוחות צהל שהיו עומדים מולו, היו מאוד מעטים, מעט כוחות בשנלר, מעט כוחות בדרום העיר שלו, כיוון שהמצרים היו ברמת רחל, צריך לזכור, באותם ימים ממש. ברור. טוב, אהוד אמיר, אנחנו... אם מותר לי רק לדבר אחד... אין לנו זמן יותר, פרופסור רוטנברג, אין לנו זמן, זמננו תם, צר לי. אני פצוע מאז, אני בכיסא גלגלים. כן, כן. חשוב לי לומר את זה, משום שאני לא שמתי לב שהרסיסים של האבן הם חדרו לרגליים שלי ועשו לי צילומים אחרי שנים, וזהו, זה ניתקו אותי. צר לנו לשמוע על זה, כן. טוב, אנחנו חייבים לסיים, חברים ורבות. אני רוצה להודות. אני רוצה להודות לכם. אני רוצה להודות לאהוד אמיר, שהיה היסטוריון המלווה של המשדר הזה. תודה.
אני רוצה להודות לעדנה בריל שיזמה את המשדר הזה, לעדים חיים שעדיין איתנו. יהודה שמיר, שאז קראו לו פטרושקה ואשתו לא אוהבת לשמוע את זה, וכמובן לפרופסור מרדכי רוטנברג, שגם על המצבות בכיכר ספרא הוא מופיע כילד הבלונדי שזרק את בקבוק התבערה, שהציל את ירושלים, הלא מישהו זרק את בקבוק התבערה, והמשוריין הירדני עלה באש, וירושלים ניצלה. אין שום ספק. עד כאן להפעם, עדים אחרונים וזיכרונות מתרחקים, ולמרות החספוסים שהיו פה ושם, הם בלתי נמנעים, בלתי נמנעים. תודה למשתתפי המשדר על המאמץ לטובת מסכת מימים שחלפו מן העולם. נוטרדם 1948. המשדר מגיע כאן לסיומו. הביאו לשידור יגאל בוטון וחדווה אלמוג. ניתוב השידור בידי קרן בר. אני יצחק נוי.